שלום, אני סער קליף, ארכיטקט פתרונות בעולמות של ניהול ידע בארגונים גדולים וקטנים, עם התמחות במייקרוסופט 365 ושרפוינט. אני רוצה לקחת אתכם למסע בעולמות של ניהול ידע, איך אני עוזר לארגונים לצלוח את העולם הזה, ולהציג את תפיסת הפתרון שלי עבור ארגונים גדולים וקטנים. אז לפני שאני אתחיל ובאמת אציג סקיצות ודוגמאות, חשוב לי להגיד שאני היום מתמקד בעבודה עם פלטפורמת מייקרוסופט 365, ומה שאני אציג זה באמצעות הפלטפורמה הזאת. בעצם הפתרון, העולם שבו אני מתעסק איתו, הוא מתחלק לכמה רבדים. אחד זה פורטל ארגוני, לאפשר שקיפות בין ההנהלה לעובדים. החלק השני זה בעצם טפסים דיגיטליים, איך לייעל את העבודה, את התהליכים העסקיים או הארגוניים של החברה, במקום עכשיו לבוא עם דפים ואיפה כל המסמך, איפה זה נמצא, ובעצם לגרום לאיזושהי תקורתיות בעבודה של העובדים. אנחנו מאפשרים להם שקיפות מלאה של איפה הטופס נמצא, איפה הוא עומד, גם יודעים לבוא ולנדנד למאשרים על מנת שהדברים יתקדמו ויזוזו, ובעצם לאפשר לעובד להתמקד אך ורק בעבודה שלו. הפילר השלישי, החלק השלישי, הוא בעצם גישה מהירה למסמכים. הרבה פעמים אני נתקל בארגונים שיש להם פייל שיירס על פייל שיירס, ואנשים עוזבים ומידע נעלם. אז פה אני גם אציג לכם פתרונות שבהם אני מראה לכם איך ניתן בקלות ובמהירות למצוא את המידע שאותו צריכים, באמצעות מנוע חיפוש מתקדם. ובמידה וזה רלוונטי לחלק מהארגונים, בדרך כלל זה לארגונים גדולים, אבל גם יכול להיות לקטנים, כל נושא של פורטל ספקים, פורטל לקוחות, איך אני יכול לבוא ולחשוף מסמכים רלוונטיים של הלקוחות שלי או הספקים שלי בזמן אמת, בלי צורך עכשיו לתקשורת שתשלח לי עכשיו את המייל, תעשה לי, תציג לי, ובלי באמת לחבר אותו לתוך הארגון, אלא להוציא אותו החוצה. על גבי כל זה, אנחנו מוסיפים גם את שכבת ה-AI, נכון? בינה מלאכותית, הרבה פעמים מדברים על זה, אבל AI באמת הוא כלי מאוד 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 חשוב בעולמות של ניהול ידע, ומאפשר לנו בעצם להוביל את החברה שלנו צעד אחד קדימה, ולייעל את העבודה שלנו בכל אחד מהעולמות שדיברתי עליהם עכשיו, וגם על זה אנחנו נדבר תוך כדי בסרטונים הבאים. אז ככה, אז בואו שנייה נתקדם לסקיצה. אני עכשיו הולך להציג לכם סקיצה שמראה קצת את תפיסת העולם שלי בעולמות של ניהול הידע, קצת מפחיד, לא לפחד, הכל טוב. ובעצם בואו נתחיל מהחלק העליון שאני מאוד אוהב. אני אוהב להתחיל מהפורטל הארגוני. למה? כי בסוף פורטל הארגוני זה השער הארגוני של הארגון. בעצם אני עכשיו עובד, פותח את היום שלי בפלאפון, במשרד. לרוב מה אני עושה? אני מתחיל כמובן, לרוב זה Outlook, אני רואה את כל ההודעות, המיילים האחרונים שיש, ועוד איזושהי מערכת. לרוב זו מערכת שמאפשרת קישורים שימושיים למערכות השונות, או מערכת CRM או ERP, כזאת או אחרת. אצלנו אני רוצה להתמקד בעולמות של פורטל ארגוני SharePoint. פורטל ארגוני SharePoint מאפשר לי עכשיו לבוא ולתת לעובד כל מיני סוגים של מידע. פורטלים, יש כמה סוגים של פורטלים. פורטל שיווקי, פורטל פונקציונלי, ופורטל שמשלב גם וגם בצורה של 50-50. פורטל שיווקי נועד יותר לתת לעובד מידע שקשור לחברה, אם זה פרסומים, הודעות, אירועים, פה ושם יש קצת עולם פונקציונלי כמו קישורים שימושיים למערכות השונות, אם זה סינריון או Outlook וכדומה, או מסמכים רלוונטיים, מסמכי נהלים וכדומה. זה פורטל שיווקי, יש לקוחות שרוצים את זה, כי זה מה שמעניין. קישורים לטפסים, שהם טפסים שלפעמים דיגיטליים, לפעמים לא. הפורטל הפונקציונלי הוא הולך לכיוון השני לגמרי, כלומר אני רוצה לתת לעובד בעיקר את אזור העבודה שלו.
כלומר שם אני אוכל להציג לו את המיילים האחרונים, ואני אוכל להציג לו את המסמכים האחרונים שהוא עבד, אני אוכל להביא לו קישורים שימושיים, אפילו לתת לו לערוך את הקישורים השימושיים, ובעצם להיות הרבה יותר בצד הפונקציונלי, וכן, אולי הודעות מהארגון פה ושם, אבל אין באמת כתבות או דברים כאלה שבעצם החברה מספקת, וגם כאלה יש לקוחות. אבל רוב הלקוחות עושים סוג של 50-50, שבעצם מערב גם כתבות, הודעות מהארגון, ימי הולדת, שזה יוצר בעולם השיווקי, וגם את כל הנושא של הכישורים השימושיים, מסמכים שמאפשרים לעובד את המקום המרכזי שמשם הוא יוכל לעבוד. אז אני אציג לכם כמה דוגמאות, שתי דוגמאות, דוגמה אחת של פורטל שיווקי. בואו נתחיל. אז זה פורטל שהשתמשתי בטמפלט של מייקרוסופט, כלומר לא נגעתי בכלום פה, רק רציתי להראות לכם איך זה נראה מהבסיס. רכיבים שבעצם מייקרוסופט נותנים out of the box אומר רכיבים שכבר קיימים בפלטפורמה, אתם לא צריכים לפתח אותם, לא צריך להזיז אותם, רק לערוך את התוכן שלהם. אז כמו איזה טמפלט אחד לדוגמה, שאפשר לשים פה איזושהי כותרת לאיזשהו אירוע גדול שהולך לקרות. חדשות זה בעצם כתבות, עוד מעט נציג לכם באתר נפרד איך זה נראה, כתבות על משהו מסוים, אם זה על עובד מסוים או משהו שהולך לקרות. מיקומים ושעות זה יותר בעולם של האנטרפרייז, אם אני חושב יש לי גם חברה בארצות הברית וגרמניה, אז לדעת מה השעות שם. קישורים שימושים, כמו שאמרתי לכם, הצד יותר פונקציונלי, הפרסים שלי, החופשה שלי, תמיכת IT, אירועים קרובים, וכל מיני קישורים למקומות שונים, אם זה תרגול, הטבות, חגיגות, בדרך כלל זה כתבות. אתרים תקופים זה דינמי אך ורק אליי, מה אני הכי עובד איתם בזמן האחרון. ויש צד של מה שנקרא Viva Engage. Viva Engage זה עולם בפני עצמו, זה יהיה בסרטון נפרד, בעצם סוג של פייסבוק ארגוני. אני יכול לבוא ולשתף עם אנשים, ליצור קהילות ידע, ובעצם שזה יהיה חלק מהפורטל הראשי שלי. וגם זה ארגונים בדרך כלל גדולים משתמשים בזה. יש פה כל מיני יצירת קשר, מדיניות פוטר וכדומה, יש לנו למעלה קישורים עליוניים, וזה בעצם מה שנקרא אתר שהוא יותר שיווקי מאשר פונקציונלי. עכשיו אני הולך להציג לכם אתר שהוא גם וגם, אוקיי? ואני שמאוד חשוב לי להגיד, אל תתייחסו לעיצוב, הוא בתר דמו, ללקוחות שלי לרוב אנחנו עושים גם UX UI, מעצבים את האתר לאיך שהלקוח רוצה לראות אותו, ואז אנחנו בעצם מיישמים. מה שאני רוצה שיש כרגע תתמקדו זה בצד היותר פונקציונלי, לא הצבעים ולא העיצוב. אז בעצם פה אנחנו יכולים לראות פורטל שהוא מכיל גם פונקציונליות וגם שיווקיות. מצד ימין אנחנו יכולים לראות חדשות, כתבות אחרונות כמו חוגגים הישגים של עובדים, חברה משיגה אבן דרך בתחום הקיימות, יכול להיכנס, לראות פה בעצם את הכותרת, מלל שהוספתי, אני יכול להוסיף פה את מי שהיה אחראי על זה, להוסיף פה איזשהו ציטוטים אם רוצים, אפשר ואפשר גם לא להגיב ולהוסיף דברים. הבאנר הזה רק מישהו אדמין יכול לראות אותו ולערוך קצת את הנתונים, אבל זה פחות רלוונטי למשתמשים רגילים. מצד שני אני יכול לבוא ובעצם לחפש עובדים, אני יכול לחפש את סער, ובעצם אפשר גם בעברית כמובן, ובעצם לקבל פה את המידע על סער קליף, מה הוא מתעסק, פרטים עליו, ומפה להיכנס. כלומר אני יכול גם לעשות חיפוש על עובדים, אני יכול גם אגב על לקוחות ועל ספקים, כלומר במקום שזה יהיה שמור אצלי במקום אחד, אנחנו יכולים לבוא ובעצם לעשות לכם גם את כל המאגר של ספקים והלקוחות שלכם. מצד שמאל מגיע החלק יותר תפעולי, כל מה שדיברנו על טפסים דיגיטליים, אני יכול לראות שיש לי 5 בקשות שממתינות לטיפולי, וגם יש לי 3 בקשות שממתינות לי, שהן שלושתן בטיפול כרגע. אני יכול להיכנס ולצפות בהן, אני יכול להיכנס לבקשות שממתינות לטיפולי לאיזושהי טבלה נפרדת, שזה כרגע לא בסקופ של הסרטון הזה, ובעצם להתחיל ולטפל בטפסים שיש לי לטפל, וזה תמיד יושב לי על הראש. תחשבו על זה בשביל קרא וחתום, החזר הוצאות, בקשות רכש, חופשה, מה שנכון עבור החברה שלכם מבחינה עסקית ומבחינה ארגונית. בנוסף, יש פה את הכישורים שלי, גם חלק מאוד פונקציונלי.
הכישורים שלי מאפשר לי לבוא ובלחיצת כפתור לפתוח את הסינריון, או לפתוח מערכות שהן מערכות עבודה כמו ג'ירה וכדומה, או פרויקט שאני מתעסק איתו. הכישורים שלי פה, אנחנו יכולים להחליט האם זה נכון לכל העובדים בלי אפשרות להזיז, או לערוך את הקישור, ובעצם לבחור מה הכישורים הכי נכונים אליי. כלומר, אני אבוא מראש לייצר מאגר של כישורים שאני יודע שהם שימושיים, וכל אחד יבחר מה הכי טוב, מה הכי נכון עבורו. בנוסף, אם צריך, אפשר גם להוסיף את היכולת ליצור קישור משל עצמך. אפשר עם תמונה, בלי תמונה, אבל זה לא משנה. כלומר, אני אבוא ואני אגיד, אוקיי, יש טופס שאני עובד איתו כל הזמן, או שיש איזשהו קישור לאיזשהו דף ספציפי שאני לא רוצה עכשיו 4 קליקים בשביל להגיע אליו, אז אני יכול לבוא ולייצר אותו פה, ובעצם ברגע שאני פותח, אני ישר לוחץ על הקישור הרלוונטי, ונכנס אליו. שוב, מאפשר לעובד את סביבת העבודה שאותו הוא מחפש. בחלק התחתון שמתי את המסמכים האחרונים שעבדתי, שמתי מסמך אחד רק כדי שלא יהיה יותר מדי מידע. ופה בעצם אני יכול לראות את כל המסמכים האחרונים שעבדתי עליהם. אירועי חברה, כל האירועים האחרונים שיש לי. אני יכול לבוא פה, להיכנס ולראות את סדנת פיצוח מקצועי, איפה זה קורה, להוסיף אותו ללוח שנה שלי, מי משתתפי האירוע, כלומר מי הולך להציג, מי הולך להוביל את האירוע, אפשרות להציג את כל האירועים הקרובים. שוב, זה בעצם מאפשר לעובדים לבוא ולהתחבר לארגון, אם יש איזשהו כל מיני סדנאות וכדומה. דבר אחרון, ימי הולדת. אני יכול לראות פה, אני יכול לשלוח ברכה עבור לקוחות מסוימים, עבור עובדים מסוימים, סליחה. שוב, אייקונים, כרגע אין לי אייקונים של אנשים, אבל אם רוצים, ויש אנשים, יש ארגונים שכן מצלמים את העובדים, לשים פה את התמונה של העובד, אפשר לשים סתם תמונה יפה, וכשלוחצים עליו בשלח ברכה, הוא גם פותח את האוטלוק, ועם מזל טוב לענה. ומפה אני יכול להמשיך ולכתוב מה שאני רוצה. אז אלו דוגמאות לטפסים, לפורטל ארגוני. מבחינת קישורים עליונים, בעוד בקלות אפשר לייצר פה מגה מניו, כלומר קישורים שמפנים לקישורים אחרים, ונגיד טופס החזר הוצאות או טופס חופשה, שבעצם מאפשרים לי לבוא ובעצם להתחיל תהליך של אישורים, אבל זה יכול להיות גם לצורך העניין הודות או מבנה ארגוני, ובעצם לאפשר לעובדים שלנו עוד גישה לכישורים, ולא לפגוע בעומק או להעמיס על האתר הבית. אז זה בקשר לעולם של פורטל ארגוני. אנחנו נמשיך עוד מעט ונתחיל לדבר על כל הטפסים, שמפה הולכים להגיד טפסים דיגיטליים, ונדבר גם על מנוע חיפוש, לצורך העניין. אני יכול לבוא ולהגיע למנוע חיפוש, אם אני אלחץ פה על נגיד הצעות מחיר, כל הצעות המחיר, כמובן כל מידע פה הוא פיקטיבי. אני יכול, ועוד מעט אנחנו נדבר על זה בסרטון אחר אם אתם רוצים, להעלות פה מסמכים. דיברנו על הנגישות המהירה למסמכי החברה. אני יכול לבוא ולראות פה את כל המסמכים עם כל המטה דאטה הרלוונטי של מה המסמך, מה סוג המסמך, וכמובן לסנן אותו, כל מה שקשור לחברת אלפא באינטגרציה גלובלית, ולהגיע למידע. אבל זה יהיה בסרטון נפרד. אז תודה רבה, וניפגש בסרטון הבא.